אנחנו דיברנו בשתי שיעורים שעברו על העבודה הרגשית והנפשית של הכתר. אנחנו היום נתחיל לעבוד על החוכמה, על הבינה וכן הלאה. אנחנו עמוד נ"ו. אז אמרנו, קודם כל נחזור טיפה על העניין שהכתר, אמרנו שהכתר מחולק לשלושה חלקים. יש לו רדלה, רשע דלא התיידע, עתיק יומין ואריך אנפין. הרדלה הוא בחינת אמונה, עתיק יומין בחינת תענוג, ואריך אנפין זה בחינת רצון. שלושת הדברים האלה הם השורש של כל הדברים שקורים בנפש. זאת אומרת, בלי אמונה, בלי תענוג ובלי רצון, הנפש לא תזוז לשום מקום. ומכיוון שהכוחות האלה הם כוחות חיצוניים, הם לא כוחות שנכנסים פנימה, כיוון שהכתר המהות שלו שהוא מחוץ לגוף. אנחנו עכשיו מתחילים, הכתר הוא כידוע, הסימן שלו זה האות קמץ, זה הניקוד קמץ. הניקוד קמץ זה כמו תחשבו משפך. הקו הזה של הפתח זה כאילו השפע, אבל הוא לא יכול להכניס את כל השפע במכה אחת, אלא הוא מכניס אותו רק בדרך קטנה לתוך הראש. זאת אומרת, העניינים של הכתר הם לא נתפסים ממש מבחינת מוחית. אתה לא יכול להסביר אמונה מבחינה מתמטית. או שאתה מאמין או שאתה לא מאמין. השאלה שככה לא. מה זה ככה לא? למה אתה מאמין בשם? ככה. השאלה שככה לא. אין לי הסבר, אבל הפשטות הזו יש לה כוח עצום. אחר כך גם כן התענוג והרצון זה דברים שהם מאוד מאוד קשים להסבר. זאת אומרת, אדם מחביא את זה, אדם לא אוהב להראות שהוא עושה דברים בשביל להתענג. כל דבר שאתה תעשה בתענוג מופרז ייראה דוחה. גם הרצון, למה אני רוצה את זה ולא רוצה משהו אחר, זה גם כן לא כל כך ברור לבן אדם. פתאום, כשאדם רוצה משהו, מאוד קשה לחקור למה הוא רצה את זה. יש המון אסוציאציות שיכולות להדליק לבן אדם את העניין שלו. זה, כל העניין הזה זה שהיום הגיע לי למשל איזה בן אדם עם המון בעיות פיזיות. המון בעיות פיזיות. דברים שהם לא מוסברים. זאת אומרת, הוא יכול להסביר לך שיש לו איזה פה שהוא אוכל, אז הוא מרגיש בכלל בצד הזה איזה מין לחץ, ושהוא עושה ככה, נתפס לו איזה כאן, כל מיני דברים שבודקים אותו בכל מיני בדיקות מוח, בדיקות עצבים, לא מוצאים שום דבר. עכשיו, הרבה פעמים אתה רואה במחלות שהן מחלות פסיכוסומטיות, זאת אומרת שהן נובעות כתוצאה מדברים פסיכולוגיים, אתה יכול לזהות אותם, שנגיד אדם יגיד לך, כשהוא יושן הכל בסדר. כל היום הוא מרגיש לו טוב, איך שהוא הולך לישון והוא רגוע, אז הכל עובר. אז אתה כבר מבין שזה איזה משהו, יש בו איזה טריגר. עכשיו, התחלתי לבדוק תוך כדי שיחה, מהי הממרה המחשיכה שלו, מה מנהל אותו, אז יצא אני מבוזבז. הרגשה של בזבוז. באמת, בחור כישרוני בצורה בלתי רגילה. מצייר ושר ומפסל. עכשיו, אחד שיש לו מה שנקרא יותר מדי כישרונות, קשה לו מאוד לדעת איזה כישרונות להוציא מן הכוח אל הפועל. אז בשלב יכול להיות מצב שאדם הוא רב כישרונות, אבל הוא אומר, עזוב אותי, אני מרים ידיים, לא בראש לעשות שום דבר, כי אני לא יודע מה לעשות. או משהו בסגנון כזה. יש גם ביידיש של זה. יש גם כן שאתה עכשיו רוצה לבקש עבודה, ויש מושג שנקרא over-qualified. יותר מדי יש לך תארים, אז המעסיק שומע, אומר, וואלה, זה יבקש ממני בטח 50,000 שקל לחודש, עזוב אותי. תן לי מישהו פשוט, מה אני אעסק עם האדם הזה. ובאמת, האנשים האלה קשה להם מאוד להשיג עבודה בסופו של דבר. טוב, בכל אופן, כשאתה מנסה להבין עכשיו מה גורם לך, איפה הטריגר שגורם לך את הכאבים האלה, אז תוך כדי השיחה התברר, אבא שלו מאוד מאוד מצפה ממנו, אז תמיד שהוא פוגש את אבא שלו, פתאום הוא מרגיש לא טוב. או אחר כך בכלל התחלתי להבין תוך כדי שיחה,
הרי ממה נפשך? אם האדם הוא מאוד כישרוני ודורשים ממנו להוציא את הדברים שלו מן הכוח אל הפועל, אז הוא חייב להסביר למה הוא לא מוציא את עצמו מן הכוח אל הפועל. הדרך הכי פשוטה זה אני חולה, כואב לי, אני לא מרגיש טוב. עכשיו, זה לא במודע, זה לא במודע לגמרי, זה עובר דרך התת מודע הדברים האלה. ואז פתאום האדם מרגיש שהוא לא מרגיש טוב. וזה כבר נהיה, ברגע שאתה מגיד את הגוף לתוך הדבר הזה, קשה מאוד לצאת אחורה מתוך הדבר הזה, כי מחלות פסיכוסומטיות באמת כואב. עכשיו, אדם רגיל לא מבין למה הוא רוצה להיות חולה. הוא חושב שהוא חולה. אבל באמת, בתוך התת מודע שלו, הוא רוצה להיות חולה. זה הבריחה שלו. קשה מאוד להוציא אותו מתוך המצב הזה. היה לי עוד סיפור, שאתה יכול לראות איך אנשים משקרים את עצמם. אז הוא בחר להיות חולה. עוד פעם, זה לא בחירה מודעת. זה לא בחירה מודעת, אדם לא מבין את הדבר הזה במודע. כשאתה מסביר לו את זה, פתאום הוא, וואלה, נופל לו האסי. היה לי עוד מקרה של בחור שהגיע עם המון בעיות, גמגומים, חוסר יכולת להסתדר בחברה, 3 טיפולים, 3 פגישות לקח לי בכלל לנסות להבין בכלל את הבעיות שלו. עכשיו כל פעם הוא יוצא מהמשרד מחוזק עם רצון לחזור לישיבה וללמוד, וחוזר לי אחרי חודש נפול כמתחילה. ככה חוזר 3 פעמים חוזר על עצמו. בפעם הרביעית הוא נכנס ועוד פעם אני מגלה את תדהמתי שהבן-אדם עוד פעם חוזר לאותם בלבולים. לא יודע מאיפה נפל לי לראש הדבר הזה, אמרתי לו, אתה רואה סרטים פורנוגרפיים. לא לי נכון. אמרתי, עכשיו תראה, אנחנו 3 פגישות, סחור, לנסות להבין את כל השיגעונות הפסיכוסומטיים שלך. תגיד, איך אתה רוצה ללמוד תורה מצד אחד, ומצד שני להתעסק בדברים האלה? הקונטרסט שבין בתוך הנפש, בין הקדושה לטומאה, מפוצץ אותך, אתה לא יכול להמשיך ככה. אמרתי לו, תשמע, אני לא ממשיך איתך בכלל לעבוד, קראתי גם לאבא שלו. אני לא מתחיל איתך לעבוד, אם אתה לא מתחייב לי עכשיו שאתה מנתק את כל האינטרנט. קשר אליי אחרי שבועיים, בוא הנה, עולם אחר, הסתובבתי לא 360 מעלות, 380 מעלות. אז עוד פעם, מה קורה פה? יש פה שקר עצמי. מה זה שקר עצמי? הוא לא מודה שזה העניין, הוא מחפש לתלות את זה בכל מיני דברים, אבל כשאתה פוגע לו בעניין, בסופו של דבר שהוא קולט את העניין, שזה בעצם מה שהורס לו את כל המציאות שלו, והוא מודה לזה. מפה... טוב שהוא הסכים... נכון, אם הוא לא מסכים, לא הייתי לטפל בו יותר. אין מה לטפל. שהוא הודע לטפל. אנחנו עכשיו בעצם מגיעים לעניין של חוכמה, ועד כמה שזה מוזר, חוכמה זה כוח הביטול שבנפש. עכשיו, ישנו סיפור, למעשה שמעתי את הסיפור הזה ביפן. יש ביפן מושג שנקרא צ'אנו יו, זה טקס תה. הם עושים את הטקס תה הזה בצורה מאוד מרשימה וכו'. סוף דבר מוזגים את התה לתוך הכוס, צריך לשתות את זה. זה סרט טורקי. בכל אופן, אז הגיע איזה אחד רצה ללמוד את הטקס תה הזה, אבל הוא חשב שהוא יותר חכם מהמורה. אז אחרי שהוא אמר, טוב, תשב, נעשה את הטקס תה, עשה את הטקס תה, אמר, טוב, עכשיו אתה תשים את הכוס, הוא שופך את התה לתוך הכוס, שופך, הכוס מתמלאה, ממשיך לשפוך. ואז נשפך המים הרותחים על היד של התלמיד, הוא מתעצבן, כאילו, מה, אתה בסדר? אתה שופך לי מים חמים על היד, מה עובר עליך? אתה עושה את זה הכל כל כך יפה, כל כך מושלם, את הסיום אתה עושה ככה? אז הוא אומר לו, תשמעו אוזניך מה שפיך מדבר. איך אני יכול ללמד אותך שאתה מלא בשטויות שלך?
לך תתרוקן ותבוא ותלמד. זאת אומרת, בשביל ללמוד משהו חדש, אתה חייב לרוקן את הידע הקודם שלך, אם זה ידע שהוא מתנגד לידע הזה, או לפחות דומה. זאת אומרת, למשל, אם אתה עכשיו רוצה ללמד מישהו חזנות למשל, אם הוא למד חזנות מרוקאית, יהיה לך מאוד מאוד קשה ללמד אותו חזנות ירושלמית. למה? זה כמעט אותו דבר, רק בסוף זה חושב שזה מזייף וזה חושב שזה מזייף. הייתי פעם בכנסת ביום כיפור לפני איזה 40 שנה, ששברו חלונות בגלל הריב הזה בין חזנות מרוקאית לבין חזנות ספרדית. שברו חלונות, כן. היה ריב עד שהשברו חלונות שם. ירושלמית זה חזנות מרוקאית. אותו דבר באמנות לחימה. ככה עכשיו מישהו שלמד, אני יודע מה, טקוונדו, תנסה ללמד אותו גוג'וריו. לא ילך. למה? בשביל ללמוד משהו חדש פה הוא צריך לשכוח. הגמרא מספרת שרבי זרע, אני חושב, הוא עשה 40 תעניות כדי לשכוח את תלמוד בבלי, כדי שיוכל ללמוד תלמוד ירושלמי. למה? שיטה שונה של לימוד. אם אתה רגיל ללמוד בשיטה הקודמת, אתה צריך למחוק את השיטה הקודמת כדי לבנות בחינה חדשה. כמו שהקדוש ברוך הוא היה בונה עולמות ומחריבן. הוא לא לקח את העולם, שבר אותו קצת ושיפץ, אלא החריב ובנה על השברים שלו. אחרי 7 עולמות שהחריב, בנה בעולם השמיני הדר ושם אשתו מתבל בת מטרד בת מי זהב. הוא ברא בפעם השביעית, הוא ברא את זה בצורה כזו בפעם השמינית, שהוא מהשברים של עולם התוהו הוא ברא עולם מתוקן. אותו דבר זה גם כאן, כדי לזכות לחוכמה על האדם ליצור מצב של ביטול. למה? החוכמה כתוב מאין תימצא. עין זה בחינת הכתר, זה מה שלמדנו בשיעורים הקודמים. החוכמה היא נמצאת מאין, החוכמה היא בחינת ראשית הבריאה, ראשית חוכמה יראת השם. החוכמה היא בחינת הראשית, זה הבחינה הראשונה שנכנסת לתוך המציאות של הראש. אנחנו אומרים שהחוכמה בשבילנו היא בחינה של תת מודע, אין השגה בחוכמה. למה? כי החוכמה זה כמו איבריקה, זה כמו רעיון קדמאי, זה מרומז, אם הכתר הוא מרומז בקוץ של היוד, החוכמה עצמה היא מרומזת ביוד עצמה. יוד זה אות שאין לה בעצם גודל, היא רק כתובה עם גודל מסוים כדי שיהיה בינינו משהו הסכמי, אבל הרעיון הוא שזה רעיון, והרעיון ראשוני שנכנס לתוך ראש האדם והוא בלתי נתפס. זאת אומרת, אם אתה מתחיל לתפוס אותו, אם אתה מתחיל לפתח אותו ולהרחיב אותו, הוא נהפך להיות לבינה. לכן הבינה היא האות A ששם הוויה, שאתה לוקח את היוד הזו ואתה מרחיב אותה לרוחב ולאורך, והיוד הזו נשארת לנו פה, אז זה בעצם ההיא הזו שנרמזת מהרחבה של נקודת החוכמה לבינה. עכשיו, הבינה עצמה היא הבחינה של המודע. זה מה שיש לי ביד, מה שאני תופס, מה שאני מבין מתוך הרעיונות. לגבי אומנם התת מודע הוא רחב מאוד. כשאתם יושבים פה ועכשיו שומעים את השיעור, אז אם המודע שלכם קולט 1000 ביטים, באותו זמן התת מודע שלכם קולט 1,000,000 ביטים. יש פה מלא דברים מסביב שהתת מודע קולט ואתם בכלל לא מודעים אליו, כן? הגוף שלכם עכשיו נלחם נגד חיידקים, והגוף שלכם מעכל את שאריות ארוחת הערב, והכליות שלכם מסיינות את המים, והלבלב מוציא אינסולין כדי להכניס את הסוכרים לתוך התאים, ומערכת העיכול מעכלת מה שצריך ומכניסה לתאים, והדם מסתנן על ידי הכליות. מלא פעולות שקורות עכשיו, והכל התת מודע בעצם שולט עליהם, גם בתת מודע וגם בעל מודע, וגם לוקח בחשבון את כל מה שאתם חוויתם ועשיתם. מה? על מודע זה מעל המודע? כן. על מודע זה דברים מסרים שאנחנו מקבלים כל הזמן מלמעלה. יש אנשים שמרגישים את זה חזק, את העל מודע, יש כאלה שלא מרגישים את זה חזק, אבל כשהקדוש ברוך הוא למשל רוצה להוריד נבואה לעולם, אז הוא מוריד נבואה, כל מי שיש לו אנטנות קולט.
אז אם יש כמה נביאים באותו הדור, כולם יקלטו את הנבואה, אבל כל אחד יקלוט אותו לפי הישות שלו. זה תקיעת ריקים. כל אחד עם האגו שלו ועם האני שלו, אחד קולט דרך האוזניים, אחד דרך העיניים, אחד דרך האף, אחד דרך הפה. כל אחד קולט את הבחינה בהתאם ליכולת שלו. אז אחרי שזוהתה חוסר אמונה, זאת אומרת, אנחנו עכשיו הולכים ומנסים להבין בעצם מתי אני מתחיל להפעיל את כוח החוכמה. אוקיי? לכאורה, אם עכשיו דיברנו על זה שהמוטיבציה שלנו היא להשלים את החסר. גם אין תענוג בלי להשלים את החסר, ואין רצון בלי שחסר לאדם משהו. וגם האמונה באה מאיזשהו חוסר רוחני שיש לאדם. הכל נובע מחוסר. וזה בעצם השורש של הבריאה. לכן הארי אומר, איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? התחלה היה הכל הקדוש ברוך הוא. צמצם את עצמו בנקודה מסוימת והשאיר מקום לכל העולמות. עכשיו, אם הקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו, כן, דיו לעבד להיות כרבו. כל הבחינה, כל הבריאה כולה היא נמצאת בצמצום. כל מה שהוא במלא עד הסוף הוא לא יכול לזוז, הוא תקוע. שהמחשב שלכם מתמלא לו הזיכרון, או שהטלפון שלכם מתמלא לו הזיכרון, הוא תקוע, הוא לא יכול לזוז. התזוזה היא תמיד במקום שיש חלל, במקום שיש תנועה. שאתה תנע בתוך הריק. לכן לריק יש חשיבות לא פחות מהעצם הדבר שנע. אם אנחנו בכלל נסתכל, אנחנו נראה שרוב הבריאה היא ריק. כן? במקרו, באמת, המרחק מכוכב לכוכב הוא אסטרונומי. וגם במיקרו, אנחנו יודעים שהאטום בנוי רובו ריק. אם נגדיל את גרעין האטום לגודל של הכוס הזו, אז האלקטרון הכי קרוב יהיה בסן פרנסיסקו. בכל היתר זה ריק. התנועה המטורפת, המהירה של האלקטרון נותנת הרגשה של מסה, אבל באמת גורניש, אם כל האלקטרונים יקרסו לתוך הגרעין, אתה יכול להכניס את כל כדור הארץ בתוך הכוס הזו, אפילו בפחות. זאת אומרת שכמעט מסה אין, הכל פה זה בחינה של ריק. הריק הזה יש לו חשיבות מאוד גדולה, לא סתם בספר תורה עם אות נוגעת באות כל הספר פסול. הריק, החלל, הגביל שמקיף את האות, יש בו חשיבות לא פחות מהאות עצמה. אז כשאנחנו מדברים על חוסר אמונה, ואדם פועל ברצון להגיע לתענוג של שלמות האמונה, כי כשאדם נמצא בשלמות אמונה, זה צריך להיות התענוג הכי גדול. להתענג על השם, זה התענוג הכי גדול שיכול להיות, זה בעצם תענוג הנשמות בגן עדן. כן, זה אלי ואנבאו, שיכולים להסתכל על הקדוש ברוך הוא ולהצביע, זה אלי ואנבאו. חייב להיות מקור ידע שידריך את האדם ליהודו. זאת אומרת, שאתה מדבר על חוכמה, אתה חייב לדבר על מושא החוכמה, מישהו שידריך אותך לקראת החוכמה הזו, רב, מדריך, מישהו, ספר, מישהו שייתן לך את הידע איך להתקדם. כגון רב, מורה או ספר שידו יוכל לאדם להתעלות, ואולי כדי ללמוד צריך לבטל את כל המניעות ולהתבטל אל מקור הידע. חז"ל מאוד מאוד מקפידים על העניין הזה של ביטול הרב. רבי יוחנן אמר שלעתיד לבוא עתידים מלאכי השרת לחצוב אבנים בים בשביל בית המקדש. אז היה שם איזה תלמיד אחד שגיחך, אמר מה זה הדבר הזה? אני מכיר היסטוריה, פילוסופיה, גיאוגרפיה, לא שמעתי דבר כזה. טוב, מסופר שהתלמיד הזה יצא פעם אחד לעבר לים, נסע באונייה, ישב על הסיפון, פתאום נגדל לו איזה מחזה מיסטי, נקרא הים וראה שם באמת מלאכי השרת חוצבים אבנים. אז שהוא חזר בחזרה, בא רבי יוחנן אומר לו, רבי, תשמע, מה שאתה אמרת, עכשיו אני מאמין סוף סוף, אני ראיתי את זה בעיניים. הוא אומר, רשע, רק עכשיו אתה מאמין? נתן בו עיניו ועשאו לגל של עצמות. זאת אומרת, מה עכשיו, מה קרה? הדרישה של התורה זה שהתלמיד, ברגע שיקח לו רב מובהק, צריך להיות באמונה שלמה אליו. כל מה שאומרים לך גם שהלילה זה יום והיום זה לילה, הוא הולך אחריו בלא שום פיקפוק. ברגע שהוא קצת סטה, אי אפשר להעביר לו סתרי תורה.
סתרי תורה זה כמו ללמד טייס לטוס ולהאמין בטייס האוטומטי, גם שנדמה לו ששם זה למעלה ושם זה למטה או הפוך, הוא חייב להאמין לו. למה? כי הרבה טייסים התרסקו שהאמינו על עצמם. למה הבלבלה הזו שמסתובב הוא לא יודע מה למעלה מה למטה. בדיוק. לכן, כדי שיוכל ללמוד חייב לבטל את עצמו אל מקור הידע, כדי שיוכל ללמוד ממנו את הדרך בה ילך. הביטול הוא נצרך משום שכלי מלא לא ניתן למלאותו. מה שכבר מלא אתה לא יכול למלות עוד, אתה חייב לרוקן כדי למלות, כמו המעשה הזה שסיפרנו. לכן אתה רואה המעבר, איך שמעבירים את חוכמת התורה הוא מאוד ברור. משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, הכל היה מסודר באופן כזה שהידע יועבר בצורה מה שיותר מושלמת. עכשיו, איך שלא יהיה, אתה רואה שיש איזשהו דליפת ידע מדור לדור. עובדה שהגענו לדור הזה והולך ופוחת הדור. אנחנו, אחרי שאנחנו מתרחקים ממשה רבנו, אנחנו פחות יודעים. אבל לפחות כל דור יודע את שפלות ערכו בערך לדור שעבר. תסתכלו, תשוו אותנו לרבנים שלפני 100 שנה. הרב פתיה, הרב, אני יודע מה, הרב הבן איש חי, שמש אסון, הרשש, עוד יותר קדימה, הבעל שם טוב, הגאון מווילנה. תראו, זה סך הכל 200-300 שנה, 100-200-300 שנה, תראו איזה אנשים חיו בדורות ההם. יש מישהו בדור הזה שיש לו שכל כזה רחב כמו הדורות האלה, ונלך עוד יותר אחורה, הרמב"ם, בית יוסף, האריז"ל, אני יודע מה, אנשים שחיו רש"י, אנשים שהיה להם לב רחב כאולם. אתה רואה שלאט לאט הכל מסתמצם. עכשיו שיש את ההרגשה של החיסרון הזה כלפי הדור שלפניך שמלמד אותך, אז פה אתה יכול לשבת וללמוד ולקבל, כן? נולד הרצון לקבל שמושרש בסוד הצמצום הראשון והחלל הפנוי שהסתלקות האור הולידה הרגשת חיסרון ואת הרצון לקבל. אבל הרצון לקבל מצד אחד זה רע, כי זה שורש של הסטרא אחרא. מצד שני, בלי זה אין שום דבר. זאת אומרת, אתה רואה, אנחנו לומדים את זה בעבודת נפש. אתה בוחר להגיע אל הדרייב של הבן אדם, אל הרצון שלו, מתוך הפדאפ שלו, מתוך זה שהוא מגיע אני לא יכול יותר, אני לא רוצה יותר להמשיך בצורה הזו. זאת אומרת, אני תמיד שואל את הבן אדם, למה באת אליי? אם תמשיך ככה עוד 5 שנים, מה יהיה? אני לא איתך כלום, לא יש שום דבר. אז אני איתך טוב, להתראות, היה נחמד להכיר אותך, ואין טעם שנמשיך לעבוד ביחד. אני איתך, וואו, עוד 5 שנים כאלה הלך עליי, פה כבר יש עם מי לדבר. אתה רואה שהוא מבין שהדרך הזו שהוא הולך בה היא לא טובה, ואם הוא ימשיך בדרך הזו, רק ילך וירד מטה. אז שיש לך דבר כזה, יש עם מה לעבוד. תבינו, כל המהלך הזה שאני בונה עכשיו להראות לכם שאיך אפשר לעבוד דרך החיסרון. שאדם מרגיש שהכל בסדר, הכל מושלם, אין עם מי לדבר. שאדם מבין שמשהו לא בסדר בתוך המהלך שלו, אתה יכול להתחיל לעבוד. אם אין לו כלי ריק לקבל, איך יקבל? ומה שכתב את התורה במשה רבנו, ואיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. מה עשה לו הקדוש ברוך הוא שהוא היה 40 יום בהר סיני? כל יום לומד ושוכח, עד שהגיע ליום ה-39 ושכח הכל. ואז הוא קיבל כזה חשק, כי הוא ידע מה לומד ב-39 היום האלה, ואז ביום ה-40 הוא קיבל את הכל במכה, קיבל את זה במתנה. לכן התורה נקראת מתנה, כי משה רבנו למד ושכח, אבל השכחה הזו זה לא היה דבר רע, אלא כל פעם שהוא שכח זה הגביר לו את החשק ללמוד. זה בדיוק מה שקורה לעובר במאימו, לומד, בא לצאת מבית אימו, מקבל סתירה מהמלאך, שוכח הכל. אני יכול לומר בזבוז, איזה בזבוז. אתה יודע מה, תן לו שילמד את כל התורה ושישכח חצי. לא, שוכח הכל, יוצא החוצה, נהיה חלק, לא זוכר שום דבר. למה? נשאר לו כל פעם שהוא לומד משהו שהוא כבר למד אצל המלאך, וואו,
וואו, זה נקרא חדוותא דשמעתתא, זה חדוות השמועה. אתה לא מייאש לשכוח? אתה לא מייאש. זה מייאש נורא לשכוח, אבל אני רוצה את הייאוש הזה. הייאוש הזה מביא לאדם חשק כל חייו ללמוד תורה, כיוון שהוא ידע את זה פעם. יש עדה שיש להם ראש מרובע, למה? אתה שואל אותם שאלה, אז הוא אומר, נו, ידעתי. ואז הוא עושה, נו, מה זה היה? ככה? כשאתה אומר את התשובה, הוא אומר לה, נכון. התשובה הבאה, אתה אומר, מוישה, מה שלומך? עכשיו, מה הסיבה שאתה, וואי, ידעתי, שאתה יודע משהו ואתה שוכח, זה עושה לך עצבים פנימיים. עצבים פנימיים האלה, עם זה אתה יכול ללמוד. ושהרגיש משה את שפלותו, לכן דווקא הוא קיבל את התורה מסיני. והסיני גם כן הנמוך שבערים. במקום שאתה מוצא גדולתו, שם אתה מוצא את ענוותנותו, כן? הענווה היא תמיד גם האותיות י' כ' ו' כ', תראה זה האותיות עם המילוי הכי נמוך. י' ו' ד' זה 20, ה' י' זה 15, ו' י' ו' 22, אין כזה נמוך. כך א' זה 111, ב' 412, ג' 73, 83, לא נתראה י' בלי י', ד' 434, אין אף אחד כזה נמוך. האלה י' כ' ו' זה הכי נמוך שיש. הוא בחר דווקא את האותיות שהמילוי שלהם הוא הכי נמוך. והתורה נמשלת למים. לאן הולכים המים תמיד? למקום הכי נמוך. ננסה למלות מים במקום מלא, לא יתמלא. וכן עיקר החוכמה זה כוח הביטול. מי שיש לו כוח ביטול להתבטל למורה, לידע, אל השפע, יקבל אותו. מי שאין לו את הכוח ביטול, אז יישאר באגו שלו. כותבת הגמרא, אמר רב גידל, אמר רב, כל תלמיד חכם שיושב לפני רבו ואין שפתותיו נוטפות מור. מה זה נוטפות מור? הוא יושב ככה, ברוב שהוא נדהם מה שהמורה אומר, הרב אומר, כזה נהיה לו כזה פרצוף תימעוני, ואז יורד לו ריר מהפה, הוא לא שם לב אפילו שיורד לו ריר. ושפתותיו נוטפות מור. אז מי אם שפתותיו אינם נוטפות מור, אומר תכוונה, שנאמר שפתותיו שושנים נוטפות, מור עובר. אל תקריא מור אלא מר עובר, אל תקריא שושנים אלא ששונים. בשעה שהם שונים, הרוק שהוא מר הוא עובר ונוטף להם על הזקן. מכאן שחז"ל דורשים ביטול התלמיד אל הרב, שאחרת לא יוכל לקבל בדייקנות את משנת רבו. אם עכשיו הוא הראש שלו במשהו אחר ורבו מדבר משהו אחר, יש הלכות שמאוד מאוד קשות. למשל יש לך את השיטה של האברבנאל. האברבנאל יש לו סוגיה, הוא מתחיל ב50 קושיות ואז הוא מתחיל לתרץ אותם אחד אחד. היה קורא אברבנאל לפני השינה ביום שישי בערב על הפרשה. הוא קרא את כל הקושיות והיה נרדם. אחרי שנה נהיה לו קושיות מפה ועד הודעה חדשה. נהיה לו צ'נטה. הרבי באחד השיחות שלו אמר שבגלל הדבר הזה האדם ייתן קושייה וישר ייתן את הפירוש. למה שלא להשאיר את האדם עם 50 קושיות? למה שאנשים הוא שומע שיעור שעה, תגיד עכשיו תחשוב רב בא לשיחה שעתיים, שעה שלמה אומר את הקושיות ואני רוצה להגיד את התשובות, בינתיים באדם שעה עברה אשתו מחכה לו, הלך נשאר רק עם הקושיות. פסח. רגע, הוא אומר, הרב הזה מבלבל, מלא קושיות הרב הזה. אז אומר עם חז"ל, אם התלמיד לא יכול לקבל בדייקנות את משנת רבו, עכשיו משנת רבו כתוב שאדם עכשיו רק אחרי 40 שנה יכול לרדת לסוף דעתו של רבו. רבי אליעזר הגדול אמר שרבותיו לימדו אותו אוקיינו שלם, ומה שהוא החסיר מהם זה כמו כלב שמלקק מהים. כמה כלב מלקק מהים? מלוח לו. ומתוך כך תעבור התורה קרעים קרעים. אם התלמיד לא ממש מבין את תורת רבו, אז כל אחד יעשה איזה שינוי, אחרי כמה דורות לא יישאר שום דבר. יהיה מחלוקות בתוך עם ישראל. גם ככה יש מחלוקות. מיני הביטול, דהיינו אי הרגשת עצמו למציאות,
מתבטא גם בהתייחסות לזולת במידת הענווה, שאיננו מחזיק טובה לעצמו ולכן גם מוכן ללמוד ממנו. בעוד הגאוותן מרגיש שאין מי שיכול ללמד אותו. עכשיו תראו, זה גם מחלה של אנשים חכמים. אנשים חכמים שמגיעים באיזושהי דרגה מסוימת, קשה להם ללמוד מאחרים. אפילו שיש להם מה ללמוד מאחרים, אבל תשמע, לא נאה לו ללמוד מזה. את הבעיה שברגע שאדם מרגיש את עצמו באיזשהו סוג של רמה מסוימת של ידע, הוא לא מוכן ללמוד ממישהו אחר. הרבה פעמים תראו, והגמרא אומרת את זה, אני אומר מה שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת במילים בוטות, זונות מפרקסות זו לזו, תלמידי חכמים לא כל שכן. זאת אומרת שהן יוצאות לעבודה, למרות שהן מתחרות אחד עם השנייה על הלקוחות, הן מאפרות אחד את השנייה. אז זאת אומרת, הן מפרגנות אחד לשנייה. לא היה ראוי שתלמידי חכמים הם יפרגנו אחד לשני? אז אתה רואה שיושבים עכשיו, נגיד יש איזה, לא יודע מה, יום שכולו תורה, בא איזה רב לדרוש, עכשיו וואלה אתה יודע, אין לו מה לעשות עכשיו. עכשיו בחר מגיע רב אחר, פתאום אתה רואה אותו ככה, מסתכל ככה, מסתכל ימין השמאלה, אני ממש מצטער, אני לא יכול, מחכים לי 700 איש בהרצאה הבאה, לא הולך. אם באמת יש לו הרצאה הבאה, הכינו 700 איש, תפאדל, לך. אבל אם לא, תשמע דברי חוכמה, אולי יש לו מה להוסיף לך, אבל זה קשה לקבל, אין מה לעשות. עכשיו, מתוך הדבר הזה, זה גם בעיה, למה? כי קשה להתקדם, שאתה פתוח לשמוע דברים אחרים, אז אתה פתוח להתקדמות. עכשיו, תראו, אני לקחתי את הצד הקיצוני, יש גם צדדים קיצוניים אחרים, נכון? לפעמים לא. יותר טוב שלא ילמד עם מישהו אחר, לא יודע. אבל אתה רואה שמשה רבנו היה ענב מכל אדם. ענב מכל אדם היה מוכן ללמוד מכל אדם. גם תלמיד חכם נקרא תלמיד חכם, לא חכם. תמיד יש לו מה ללמוד. בדיוק, תמיד הוא תלמיד. הגאוותן מרגיש שאין מי שיכול ללמד אותו. אז אם כן באמת, אם אדם רוצה ללמוד, צריך להשליך את שכלו והבנתו לגמרי. תראו, תסתכלו, יש לנו מי לנו גדול מרבי חיים ויטל. רבי חיים ויטל היה בטוח שהוא גדול המקובלים בצפת. הייתה לו פעם אחת איזה קושייה, אמר, לא ילך להרים, מה הצעיר הזה יכול ללמד אותי. ועד שפעם אחד היה איזה שאלה והוא הלך אליו, והארי הרי כל מה שהוא בא לצפת היה בשביל ללמד את הרבי חיים ויטל, ככה נמסר לו משמיים. ואז הוא אמר לו איזה חידוש שזה הדהים אותו, ואז הוא אמר, תזה עוד, הוא אמר, עד כאן לא מורשה יותר, צא החוצה. רבי חיים ויטל הלך הביתה, שם אפר על הראש, שם שק עיזים על החגור שלו, על המותניים, ובכה כל הלילה לא ישן, בבוקר התאפר באפר ובא לדלת של הארי הקדוש ואמר לא ישנתי כל הלילה. הוא אומר אני יודע שלא ישן כל הלילה, עכשיו תיכנס להתחיל ללמד אותך. זאת אומרת שהוא קלט, תראה את הענווה שהייתה לו, שהוא קלט שיש מה ללמוד, היה מוכן לוותר על מעמדו כגדול המקובלים בצפת וללמוד מהארי שהיה לו מה למסור לו. באמת בזכות הביטול הגדול שהיה לו לארי, יכל להעביר את התורה של הארי בצורה שהוא עבר לו, גם במקומות שכביכול הוא העביר דברים שהם סותרים אחד את השני. יש למשל במטבע ברכה 3 שמועות שכל אחד שונה מהשנייה, ולא מפורש שאחד מדובר בפנימיות ופנימיות, אחד בחיצוניות ופנימיות ואחד בפנימיות וחיצוניות. ולכאורה מי שמסתכל אומר תראה הוא פה אומר ככה ופה אומר אחרת, זה לא אותו דבר. אז אם הוא לא היה ממש מעתיק את השמועה כפי שהוא שמע בלי להכניס את עצמו שמה, אז לא יכול לבוא הרשש 100 שנה אחרי זה ולחדש את כל סידור הרשש, בגלל שהיה רק דרך אחת ולא היית יכול לדעת שיש את כל 4 דרכים האלה, שדרך אחת קורית מעצמה ו3 דרכים אנחנו צריכים לכוון. אז באמת צריך להשליך שכלו וענדו לגמרי מנת לזכות לקבל דעת רבו, ולא יערב ישותו בקבלת תורת רבו. ברגע שהוא מערב את הישות שלו, יש גם כן סיפור כזה על הבעל שם טוב. הבעל שם טוב שהוא קיבל את המגיד לתלמיד שלו, אז המגיד היה תלמיד חכם עצום אז בהתחלה הוא היה יושב וכל מה שהארי היה צועק, בארי כתוב אחרת, בעמוד זה וזה, בדף זה וזה כתוב אחרת.
אז פעם אחת מסופר שהבעל שם טוב בא אליו הארי ולמד איתו, ואז הוא העיר את אחד התלמידים שישמע שהצדק איתו ולא כמו שהוא חושב המגיד ממזריץ', שיהיה עד לזה שגם הארי אומר ככה כמו שהוא אומר. עכשיו מקבל מתנה צריך לקבלה בשלמות כמו שהיא, כמו שכתוב מדבר מתנה, לא עכשיו אתה קורא מתנה מרבך, לא, אתה לא צודק. לכאורה, את מי אתה צריך לקבל כרבך? את מי שנראה כמלאך אלוהים. אם הרב נדמה כמלאך אלוהים, למה תורה ממנו? אם לא, שלא יהיה רבך המובהק. אבל אם הוא רבך המובהק, אתה לא יכול לבוא ולסתור אותו. זה תנאי הכרחי בקבלה, ואי אפשר לקבל אחרת. הוא מידת האמת בנפש שמתקנת את תאוות הנצחנות. בכל אחד יש את התאווה של הנצחנות. מה אתה אומר ככה? זה לא בדיוק ככה, זה לא ככה, זה לא ככה. אם באמת הרב הוא בר אחי, אז הוא יודע מה שהוא אומר. אז לא יכול להיות שהוא עושה טעות? לא אומר טעות? לא יכול להיות? אתה לקחת על עצמך רב מובהק, יגיד לך הלילה שהוא יום והיום שהוא לילה, לא יכול להיות שזה אותו. עושים פלפולים, אתה מדבר על רבוינים, אתה לא מדבר על רבי עקיבא, רבי שמעון, רבנים שאין אצלם טעות. מה שהוא אומר זה כמו שתורה מסיני, זהו זה. אז אמרנו שיקח על עצמו רב, גם ברוך השם, גם בדור הזה יש רבנים גדולים. אתה הולך לפי, אתה לוקח ההלכה, אתה הולך לפיו, זהו זה. אמר לך ככה, זהו זה. מה תעשה? אין לך מה לעשות. אחרת אתה נכנס פה לסיבוכים. עכשיו יצאו עכשיו עם, יש בלגן עכשיו בעופות עם הטרפות שלהם. אמרו יש זריקות. הרב עובדיה כתב צריך לתת זריקה בעורף. עכשיו נותנים זריקה בשוק. בגיל 3 ימים לוקחים מפרוח כזה קטן, נותנים לו זריקה בשוק. עכשיו רואים שבגלל זה הרבה בעיות בצומת הגידים. פתאום יש מישהו שהחליט לתת זריקה בחזה. עכשיו למה לא עושים מה שהוא אמר? עכשיו בחזה הם שמו שם דיו לראות לאן זה מגיע, מצאו שחלק גדול מגיע תוך הריאות, עשה נקב בריאות, גמרנו, זה גם פסול. אתה עכשיו אומר, אז מה אני אעשה? אז אל תאכל עופות, תהפוך להיות צמחוני. אמרו לשים בראש, עושים בראש. אבל לא עושים בראש, אף אחד לא עושה בראש. אבל עוד פעם, אם אתה לא תסמוך על הרבנים שיש, אז לא נשאר התורה. לא נשאר התורה. וזה תנאי הכרחי בקבלה. ואי אפשר לקבל אחרת, והוא מידת האמת בנפש שמתקנת את אהבת הנצחנות, ובכך זוכה למידת הנצח בקדושה. כמו שכתוב, ניצחוני בניי. זאת אומרת, יש מצב שבו הקדוש ברוך הוא כביכול רוצה שבני ישראל הרבנים ינצחו אותו בהלכה. זה כל הסיפור של תנורו של הכנאי. אבל הרעיון פה בתוך הדבר הזה זה מתחבר לכל הקטע שלמדנו בשיעורים הקודמים על החשיבות של עם ישראל. החשיבות של עם ישראל בצורה כזו שהקדוש ברוך הוא, אם יש מישהו שיהיה נביא הגדול ביותר, ונתן לנו דוגמה על 3 נביאים הגדולים ביותר, משה רבנו, ישעיהו הנביא ואליהו הנביא, שברגע שהם אמרו דיליטוריה על עם ישראל, איבדו את התפקיד שלהם. זאת אומרת, ההנהגה הכללית וההנהגה הפרטית, ההנהגה הכללית של עם ישראל תמיד מנצחת. השם צילך על יד ימינך, עם ישראל קובע את ההנהגה העליונה, ועדיף לקדוש ברוך הוא שיהיה עם ישראל רשע מאשר לא יהיה בכלל. וזה שורש היסוד שכתוב חבור עצבים אפרים אנחנו. אפילו שהם כולם עובדי עבודה זרה, אבל הם מאוחדים תניח להם. לפחות באחדות יש ביניהם. זאת אומרת, יש משהו. כי אם לא יהיה עם ישראל, והקדוש ברוך הוא עכשיו יחרר פה על עם ישראל ולא יהיה בכלל עם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא בכלל מחריב את העולם. אין עולם בלי עם ישראל. כמו שכתוב במדרש תהילים, רבי יוחנן היה דורש ושערייך לאבני אקדח. זה מה שאמרנו עם אותו תלמיד. עתיד הקדוש ברוך הוא להביא אבנים גדולות טובות ומרגליות חקוקות 10 ברום 20 ומעמידם בשערי ירושלים. נגלל גליו אותו תלמיד ואמר, עכשיו כבצד צוצילתה
עוף קטן, אתה לא תמצא אבן. על כאלו אבנים תימצאנה? לימים הפליג ספינתו לים, ראה מלאכי השרת מנסרים אבנים טובות וחולקים אותם 10 ברום 20. אמר להם, עלינו למי? אמרו לו, עתיד הקדוש ברוך הוא להעמידם בשערי ירושלים. כיוון שחזר ראה את רבי יוחנן שהיה דורש, אמר לו, רבי דרוש, כי לך נאה לדרוש. יענו, פרגן לו, כדרך שאמרת כך ראיתי. אמר לו, ריקה, אלמלא לא ראית, לא האמנת? מלגלג על דברי חכמים אתה, נתן בו עיניו ועשאו גל של עצמות. אתם רואים פה, הגמרא פה באה ואומרת, המדרש פה בא ומראה לך כמה דורשים החכמים שהתלמידים ילכו אחריהם, באיזה דייקנות. לכאורה נראה החמרת יתר בעניין אותו תלמיד, אלא שחז"ל דרשו ביטול התלמיד אצל הרב, משום שהבינו שאם לא יהיה ביטול אי אפשר יהיה להעביר את התורה מדור לדור בדיוק. חייבים להעביר אותה בדיוק כמו שנתפס באותו הדור. אז ככל שהדיוק יותר גדול, ככה הסטייה תהיה יותר קטנה, משום שכל אחד יוסיף משלו, ואם אינו ראוי יצא שיבוש לאורך זמן. מצד שני אמרו חז"ל, אם הרב דומה למלאך השם צבאות, תורה יבקשו מפיהו, ואם לאו אל יבקשו תורה מפיהו. לומר שכל מי שאינו ירא שמיים שלומדים ממנו אינה נכנסת בליבו אותה התורה שלומד, כי כמו שהוא מן השפה לחוץ, כדי לומד ממנו זה מהשפה לחוץ. אז אם דרוש ביטול הרב, כל שכן שדרוש ביטול הקדוש ברוך הוא, זה ברור. אתה לא יכול לדרוש ביטול לקדוש ברוך הוא אם אדם לא ידע להתבטל לבשר ודם. איפה אתה שומע בשוק, במקום שאתה הכי היית פחות מצפה, מה אתה מאיים עליי? אני מפחד רק מהקדוש ברוך הוא, לא מפחד מאף אחד, רק ממנו. ומי שלא מפחד מאף אחד גם ממנו לא מפחד. אומר השלה, הביטול הזה הוא גם כן מתבטא ביכולת שהאדם להתבודד, כי התבודדות זה הכנעה גדולה לקדוש ברוך הוא. כשאתה מתבודד עם השם אתה מוותר על הרבה דברים אחרים לעשות. אתה יכול לעשות באותו זמן כסף, אתה יכול לעשות באותו זמן הנאות, כי מראה שהוא עבד משועבד ואין לו רשות לצאת מאדוניו. הוא דבר קשה לאדם בעל גאווה, ומי שזוכה למעלת ההתבודדות הוא מרר בכל יום בתשובה ומתחרט על העבר בחרטה גמורה ועוזב בעזיבה, ודאי מתכפרים לו כל עבודותיו. זאת אומרת, אנחנו אומרים שאדם חייב לעשות חשבון נפש, מה שנקרא מראה דחושבנה, ובזה פיתחנו את המחברת הזו שנקראת מראה דחושבנה, כדי שהאדם יעשה עבודה עם עצמו, כי אם לא עושה אדם עבודה עם עצמו הזמן טס ככה. אז זיל עדיי בעיילמה וחשיב דילהו וישתער לעד ולמוי, הולך אדם בעולם הזה חושב בעולם הזה שלו. אומר הזוהר הקדוש, גם אם יחיה אדם 1000 פעמים 1000 שנה, ביום שהוא נפטר הוא יגיד וואלה עבר כמו חלום, כצל עובר. ככה זה החיים. ברגע שאתה נותן לעצמך איזה מין חופש מחשבון נפש, זרות, פתאום אתה אומר וואלה עבר 10 שנים, זרות, עבר 20 שנה. רוב האנשים שבגיל 50 הם בטוחים שהם בגיל 20. זה נכון. הזמן אף. אז בזוהר הקדוש הוא כותב בחלק ג' קע"ח שיש היכל מיוחד לאלה שעושים את החשבון נפש שלהם, כי מי שעושה חשבון נפש זוכה לקדושה יתרה ויכול לבוא לידי רוח הקודש. למה? ממה נפשך? כי הוא עושה חשבון נפש, הוא לא יכול כל יום לעשות את אותו דבר ונכשל בזה נכשל, בסוף יימאס לו, או שיפסיק לעשות את החשבון נפש או שהוא ישתנה. והחשבון נפש הוא מביא אותך למידת ההשתנות. בסימנך בד קודש ילבש, בד מלשון בדד, מלשון התבודדות, שילבש את יכולת ההתבודדות. וזה מה שכותב רבנו נחמן, שההתבודדות מעלה גדולה על הכל, ואי אפשר להיות איש ישראלי בלי התבודדות, והוא שיקבע לעצמו מקום וזמן שיהיה לבד עם השם לשעה בכל יום ויספר לפניו בכל ליבו, יעשה חשבון נפש על כל עוונותיו, מבקש מהשם שיעזרהו לתקן את כל מידותיו הרעות, ויודה להשם על כל החסדים שעושה עמו, ושלא יעבור עליו יום אחד בלי התבודדות, ולדרכם שכל הצדיקים מתקן באמת
ולהגיע אל השם. ועכשיו באמת בהזדמנות הזו גם כן נתפלל לקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לאותו פצוע ברסלבר. לא, הוא חילק שם דברים בפתח תקווה, בא אחד תקע לו סכין, אז הוא נבהל, לא יודע מה קרה בחוצה, ראה סכין, הוציא את הסכין מעצמו והלך והרג אותו. מזה לומדים שאסור להפריע לברסלב לחלק, להפיץ. אבל אתה שמעת מה שהוא אמר? אני לא רק הצלתי את עצמי, אני גם הצלתי עוד אחרים. אבל זהו, אסור להפריע לברסלבים להפיץ תורה. תפילה זה התבודדות. הרב, אתמול הייתי בדרך לשיעור קבוע, אמרתי באזור של הפיגוע בזה, ראיתי שם בלגן, אבל לא תיאטר, גם אפילו בשעון. עכשיו אני נוסע בכביש מקביל, באר סמואל, ומערתי לשיעור, אתה יודע, אני הייתי רק, אתה יודע, ראיתי עמולה, אבל לא ראיתי בכלל מה קורה. כן. ואתה מגיע ורק בערב, שבדרך סגן לרשבי, אמרתי, התחלתי לפעול לי הסימון, ראיתי לכל אופנוענים, זה פה ושם, בשעה 6:15 בדיוק היא שמה. עברתי שם ממש, אתה יודע, מטר, ולא, אתה יודע, אתה מסתכל, אתה לא יודע, אתה יכול להיות מהצד שאתה לא אפילו אתה נמצא בו. ואני אמרתי שהיא נמצא לי פעם הזדחרון, מתי נזכה. תפילה יכול להיות התבודדות? מה? תפילה. כן. כל פעם שאתה נמצא במקום שאתה מחליט שאתה עושה התבודדות, זה... הוא שואל מתפילת 18. תפילה. אדם מתפלל. אתה יכול בשומע תפילה, תתבודד, תעשה מה שאתה רוצה. ומזה יובל מדוע כותבת התורה הקדושה, ורם לבבך ושכחת את השם אלוהיך מוציאך מארץ מצרים מבית עבדים. מה זה רם לבבך ושכחת? אתה רואה שמי שרם לבבו, מי שבעל גאווה, הוא שוכח. אפילו משה רבנו שכתוב בו, בכל ביתי נאמנו וברחמנות נהגים ישראל, ואתה נפשו עליהם נתעלמה ממנו הלכה, יד נתגאה לציבור. אז לא אומרים מה שהוא אמר, וכל הדבר הקשה תביאון אליי, אתה עכשיו רק דברים הקשים אתה תביאו אליך. מיד הוא צריך לשאול את השם בשאלות בנות צלופחד, שכתוב ויקרב משה את משפטן לפני השם. בהיות והביטול ניצח לחוכמה, הפך הביטול שהוא הגאווה גורם לשכחה. כתוב במתגאה יותר מזה, שהוא גם כן דוחק את רגלי השכינה. זה אומר... נון הגדולה. נון הגדולה בתורה. נון. נון אחרונה. הוא אומר הקדוש ברוך הוא, אין אני והוא יכולים לדור באותו עולם. ומאחר והולך לבחינת אנא אמלוך, זה בעצם סוד השבירה, סוד המלכים, שהמלכות מושרשת בחוכמה, כמו שכתוב אבא יסד ברתה, בחוכמה מושרשת במידת הביטול, כמו שכתוב ונחנו מה, אנחנו אפילו לא אנחנו מה, בחינת חוכמה שזה כוח מה, לכן גורם משכחה משום שרוקן את כלי השכל מדעת עליון, משום שמערב דעת עצמו, הרגשת ישותו. כל מה שאתה מוסיף ישות פה בתוך העניין זה כאילו מילאת את הכוס במשהו עצמי משלך, אז אתה בעצם דוחק את הקדוש ברוך הוא מלתת משלו. אתה שמלא את הכוס הזו יותר בעצמך, לא נשאר מקום לקדוש ברוך הוא לשים את שלו. לכן אתה רואה שכל העבודה הזרה הייתה בגאווה, בלהקריב חיות, קרנפים, פילים, כל החיות הגדולות. עם ישראל הוא שוחט כבשים, פרות, כן. זה יותר טעים. כהן גדול, אתה רואה אותו נכנס בסוף עם בידי לבן. אז ככל שהוא מוסיף ישות, ככה הוא פוגם יותר, הוא בחשיבות עצמית, ואין שתי מחשבות יכולות לשכון במוח, ואו זה או זה, ולכן דוחק החוצה בבחינת השכינה שהיא חוכמת התורה, ונשאר כלי ריקן מן החוכמה והיא שכחת האל. זאת אומרת בסופו של דבר הגאווה מביאה את האדם לשכחה. עכשיו, כדי להגיע למצב, כמו שאמרנו, שאנחנו עכשיו מתחילים עכשיו עם הקמץ, שזה הניקוד של הכתר, ושהוא כמו משפך. כשמגיעים עכשיו לחוכמה, אז זה כאילו הנקודה הזו שהיא נכנסת לתוך הראש, היא נהפכת לפס, שזה הפתח. זאת אומרת שעד פתח לו, החוכמה בעצם מתחילה לפתוח את המהלך.
עכשיו, אתה יודע שיש אנשים שיש להם מלא רעיונות, יש אנשים שאין להם רעיונות, אבל הם יודעים לפתח את הרעיונות של אנשים אחרים. כן? יש שתי סוגים של אנשים, זה יש לו מוח חוכמה חזק, ויש לו מוח בינה חזק. אנשים בעיקרון יש להם מוח בינה חזק, אתה מספר להם משהו, הן באות לטלפון, מחייגות לחברה שלה, עד שאני בעלי סיפר לי. הוא אומר, אלא סיפרתי לה 2 דקות, איך עשתה מזה סיפור של שעה? אבל זה הכוח של האישה, לקחת טיפה ולהפוך אותה לתינוק של 3 קילו עם 15 טריליון תאים במשך 9 חודשים. אז באמת, עכשיו הבעיה הגדולה של מוח החוכמה זה במה להתמקד. כי אנחנו עוברנו דרך הראש ביום בערך 6,000-7,000 מחשבות שונות. עובר. עכשיו, יש כאלה נכנס מפה יוצא מפה. אתה מכיר את זה שאתה יושב בעבודה ועוסק בניירות וזה, חושב איזה רעיון, פתאום, על מה חשבתי? רציתי לעשות איזה משהו. אתה הולך למטבח לעשות משהו, כשאתה הולך למטבח אתה שוכח מה רצית לעשות. אתה צריך לחזור בחזרה לשבת, רציתי זה, אז אתה חוזר בחזרה. תחזור למקום איפה שחשבת את זה. כל אחד אחרי גיל 50 מכיר את זה. כי האדם מוקף באוקיינוס גדול של ידע. וההחלטה שלו היא על מה לחשוב. נקודת החוכמה שחודרת למוח מתחילה את תהליך המחשבה. באותו זמן יש 2 אפשרויות. או שהמחשבה הזו... כדי להשתיק או כדי לבטל את ההשתקה העצמית, הקש 1. כדי לנעול את חדר הוועידה או כדי לבטל את הנעילה, הקש 2. להוצאת המתקשר האחרון שהתקרב לוועידה. זה מה שנקרא הגולם קם על יוצרו. עכשיו יש לך מחשבה שנכנסת, יש לך 2 אפשרויות, או לעשות לה עגלה ערופה, לערוף אותה, מערוף, או לתת למחשבה הזו לנבוט במוח הבינה ולהתחיל להרחיב אותה. זה כבר פה, ההחלטה הזו נעשית בין כוח החוכמה לכוח הבינה. כדעת? כן. כשאתה חוכמה מורחבת על ידי הבינה, האדם נמצא עכשיו בתהליך חשיבה. עכשיו הוא חושב. אבל יכול לבוא לך מחשבה על איזה משהו, והיא עוברת. יכול להיות שיקח לה 20, 30, 100 פעם שהמחשבה תעבור, בוא נחשוב על הדבר הזה. אולי זה ילך. ככה הרבה פעמים אנחנו מחמיצים כל מיני דברים. וגם מאיפה המחשבה הזו באה, לך תדע. כי החוכמה מאין תימצא. מאיפה באה בכלל המחשבה הזו? מה פתאום חשבתי על זה? זה יכול להיות, אתם יודעים מה, זה יכול להיות דבר כמו, לפעמים, אבא שלך נתן לך סתירה בגיל 5, באותו זמן היה שיר של אריק איינשטיין ברדיו, עכשיו בגיל 50 שמעת את השיר הזה במקרה, עברת בתחנת מרכזית, שמעת את השיר, פתאום אתה מרגיש שזה כאב פה ככה, והכאב הזה, אתה הולך שעשית ככה, פתאום אתה נתחיל, וואלה, כואבת לי השן, לך רופא שיניים. הלכת לרופא שיניים בגלל שאבא שלך נתן לך סתירה בגיל 5. על הטאטוי. על הטאטוי. מה על הטאטוי? סרט, בדיוק. דבר שיגור. כן. בחוכמה עצמה אין עדיין אותיות. היא נקודתית, ונמצאת מעל פירוט לאותיות. תחילת ההתגלות האותיות היא בבינה, שם מתרחבת נקודת החוכמה מהאות י'. האות י' היא זהירה, היא לא נחשבת אות. כאילו היא האבן בניין לכל יתר האותיות. ואז הי' הזו מתרחבת ל-A, שזה יש לה כבר רוחב, ויש לה כבר אורך, ויש לה עומק. אז אם נקודת החוכמה לא נערפת, והיא מתרחבת, אז יוצא, סליחה, אם היא לא נערפת, אז היא תתרחב, והיא תחזור לנקודת הבינה. ואז היא תתרחב שם. עכשיו, אם היא בורחת, נכנסת פה, יוצאת פה, עד שהיא לא נובטת ונכנסת לתוך מוח הבינה, לא יהיה לאדם שום השגה בה. עכשיו, יש לפעמים מצב שבו הוא חושב על איזה משהו, למשל, המחשבות הכי בעייתיות זה מחשבות על למה והמה אם. חושב, עושה לופ מחשבתי,
בום, קיבל מכה בראש. עוד פעם, למה? בום. למה? בום. למה? בום. יכול לחשוב את הלמה הזה? לא יודע כמה פעמים. אדם חטף, סיפר לי, היה אצלי, חזר בתשובה לפני נגיד 7-8 שנים, אדם כבר קרוב לגיל 60, פתאום אחרי 2-3 בתשובה, שהוא כבר מקיים כל המצוות, ואשתו שמה כיסוי ראש וכו', פתאום חטף איזושהי מחלה סופנית. מחלה שגומרת לאדם את הכבוד. הוא שואל ולמה דווקא שחזרתי בתשובה, ולמה לא לפני כן, הנה חזרתי בתשובה, ולמה עכשיו, ולמה. עם שאלות כאלה של למה אי אפשר להתרפות. אם הוא לא יהפוך את השאלות הלמה האלה לשאלות של איך, והתחיל לשנות, כל המחלות האלה הסופניות שהן על בסיס אוטואימוני, שהגוף מתקיף את עצמו, זה פקודה שהמוח נותן לגוף להתפרק. לא מובן, עד היום 50 שנה הכל היה בסדר, פתאום המוח מתחיל להגיד לדברים מסוימים להתפרק. אז יש פה איזושהי הוראה, צריכים להגיע למצב שבו תוכל להחליף את ההוראה הזו מהמוח. כשאנשים היו הולכים לרבנים גדולים, הרב אומר לו אתה בריא, והוא מאמין שהוא בריא, הוא בא הביתה נהיה בריא. פלסיבו, פלסיבו זה להאמין שקיבלת תרופה, אבל פה אני מדבר איתך על מושג שבו משנים את ההוראה במוח. לא שאני מתיימר להגיד שאנחנו במקום הזה, אבל צריכים ללמוד איך לעשות את זה. זה אני חושב יהיה הרפואה הכי עוצמתית שיש. מי שיהיה מסוגל לתת למוח הוראה בתת מודע לשנות כיוון. אז יש כל מיני שיטות לעשות את זה, אנחנו לא מומחים עוד בדברים האלה, אבל זה הכיוון. ועיקר הדבר זה קודם כל שהאדם בעצמו יתחיל להאמין שיכול להיות דבר כזה. עשו מחקר. נתנו לאנשים לראות סרטים איך תאי דם לבנים אוכלים תאי סרטן. והם ראו את זה כל יום, את הסרט הזה. האריכו ימים האנשים האלה. זה אנשים חולים או... אנשים חולים. אנשים חולים במחלה, ומסתכלים על תמונות איך יש אפילו בסרטון, איזו קבוצה של כמה סינים, עם איש אחד שחולה עם סרטן בפנקריאס, סרטן שהוא מה שנקרא חד כיווני, ואחד הסרטנים הכי אלימים, לבלב. ושמים לו זה 4 סינים את היד על הבטן ואומרים איזה משהו, ותוך כדי שאומרים את המשהו הזה יש צילום רנטגן של הלבלב שלו, ואתה רואה תוך 2 דקות, כן, הגידול הזה מסתמק ונעלם. כוח של קבוצה. כוח של קבוצה, אז אתה מבין מה זה כוח של תפילה על מישהו. והיום זה מדעי שאנשים מתפללים על מישהו, הסיכוי שלו להבריא הוא הרבה יותר גדול מי שלא מתפללים עליו. זה כוח עצום הדבר הזה. אז זה מה שנקרא, מה שאמרתי לכם, שהמחשבה חוזרת עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. זאת אומרת, אין הרחבה מספיק. היא מורחבת, עוד פעם חוזרת לנקודת החוכמה. מורחבת, חוזרת לנקודת החוכמה. זה מחשבה כפייתית, זה OCD. Obsessive Compulsive Disorder. עושה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם את אותו דבר. אגב, זה דבר מעניין. כשאנשים יש להם את הדבר הזה, את האובססיות האלה, הם פתאום קולטים שהם זה לא המחשבות שלהם. זו נקודה מאוד מאוד חשובה. להבין את ההבדל בינך, בין העצמי שלך, לבין האני שלך. האני הוא מוקף יש לו לבושים. אבל זה לא החלק הטהור הפנימי שלך. כשהמחשבה היא כפייתית, אדם קולט שהמחשבה שולטת בו, ולא הוא שולט במחשבה, אז הוא לא המחשבה. המחשבה נחשבת באופן עצמאי. ככה הוא מרגיש. כמובן שיש לו את האפשרות לשלוט על זה, כי אם הוא יחשוב על משהו אחר בזמן הזה, אז לא יהיה מקום למחשבה לא טובה להיכנס. בכל אופן, אם רוצים להגיע להישגים בפיתוח המחשבה, צריך מיקוד. וזה הבעיה הכי גדולה של הדור. הבעיה של הדור שלנו, שמכיוון שיש שפע גדול, אז אתה לפעמים הולך לישון,
בלילה עשה לי 4 ספרים. אמרתי לקרוא מזה. אשתי צוחקת, היא יודעת, אני אחרי 10 דקות נרדם על הספר. איפה? אמרתי, יש לך שאיפות גדולות. וזה לא זה, כל הזמן אותו דבר. אני רוצה לדעת מזה, עכשיו זה גם בעיה, למה? כי אני מתחיל לקרוא את הספר, פתאום אני מוצא ספר יותר מעניין. אז אני מתחיל לקרוא מההוא, וכמעט לא יוצא לי לגמור ספרים. נשאר בספרייה וזהו. אני משתדל, אבל אתה יודע, אני קורא, אז מה קורה? אני גומר ספרים בסוף, אבל אני קורא פרק מזה, שיעניין אותי. לא יודע איך להסביר את זה, יש לך שפע כזה גדול, כמו שאתה נכנס לתוך איזה סעודה, מי שאוהב לקרוא וללמוד, אז בשבילו זה כמו שור בניסן שרואה הרבה עשב, לך תתעסק איתו. הרואה שור בניסן, נברח. למה יש לו הרבה עשב עכשיו, לך לדבר איתו. אז בדור הזה יש המון גנבי זמן, לפעמים גנבי זמן יכולים להתחפש לצדיקים גדולים. למה? אתה קורא איזה משהו, אתה לא גומר אותו, אתה מתחיל משהו אחר, אז גנבו לך את הזמן. אני אומר את זה לעצמי, אני לוקה בזה. הפירוש הוא להזיז כל מחשבה אחרת הצידה ולהתבונן בנקודה אחת ולפתח אותה. זה נקרא מיקוד. כשאתה ממוקד אתה יכול להגיע להישגים, אתה לא ממוקד אתה תהיה בינוני בהרבה דברים. כאשר יש לאדם ריבוי עניינים ומחויבויות, בזה לטפל בו זמנית בכולם, שום דבר לא יעשה טוב. עכשיו אגב, המוח של גבר הוא בנוי ככה שהוא יכול לעשות דבר אחד בפעם אחת. אישה יכולה לנענע את התינוק, לדבר ככה בטלפון ולבשל. גבר לא יכול לעשות את זה, יישרף לו. אתה בנוי לעשות משהו, אז אתה בנוי לעשות את זה. כשאתה מתחיל לעשות דברים אחרים, אתה מקבל בלבול. כמה פעמים שרפת את האוכל של אשתך? תשמור על האש, תחבר אותה שזה ירתח. פתאום יצטרך אותך מלמעלה, אני מעריכה מסריח, וואי, כל הזה נשרף. אם הוא יטפל בכולם בו זמנית, שום דבר לא יעשה טוב, אבל הוא ליפול לכאוס מחשבתי. כדי להצליח, הוא צריך לטפל נקודתית אחד לאחד. כדי לצייר ציור איכותי, צריך לצייר שקט וריכוז. כך ככל שהאדם מתרכז בנקודה אחת ומבטל מעצמו מחשבות אחרות, הוא יכול להגיע להישגים. וזוהי חוכמה גדולה לזהות את החוכמות הנפולות ולערוף אותן לפני שיגיע לכלל הרחבת הבינה. יש הרבה חוכמות שלא שווה להתעסק איתן. ואתה מתעסק איתן, אתה בורח ממה שאתה צריך לעשות פה בעולם הזה. כמו שאמרתי לכם מקודם, אותו בחור שהוא מוכשר מאוד בהרבה מאוד דברים, הוא הגיע למצב שהוא לא עושה כלום, בגלל שהוא לא, אם הוא מתעמק במשהו, הוא מרגיש בזבוז זמן שלא מתעסק במשהו השני. אז אף פעם הוא לא מרגיש שהוא עושה משהו. מזל טוב. זה נראה לי מזל שלישייה זה. הכל קצת. היצר הרע מבלבל את האדם וטוען את מנוחתו בבעיות שאינן חשובות והופך כל נמלה לפיל. מכירים את אלה שהם מיסטריים, אל תשאל, אתה לא מבין מה... אז היצר הרע מבלבל את האדם וטורד את מנוחתו בבעיות שאינן חשובות והופך כל נמלה לפיל. כשאדם מרוכז בבעיות ובצרות שלו, אי אפשר להגיע להישגים מוכנים. אתם יודעים, היופי של גדולי ישראל היה שהם לא שמו לב למה שקורה סביבם. התהפך העולם, הם עושים את העבודה. אתה קורא רבי יהודה החייט, כתב ספר שזה היה הספר קבלה בזמנו, קצת לפני, כ100 שנה לפני הארי. הארי מזכיר אותו בכתבים שלו, בתור אחד הספרים. בהקדמה של הספר הוא כותב מה עבר עליו. הוא היה בגירוש פורטוגל, והוא עלה לאונייה שם עם 5 מבניו ואשתו. הרי מה היה? בגירוש פורטוגל לא היה לקחת אותם, אף אחד לא רצה לקבל אותם, אז הם עברו בנמלים באירופה, ובכל נמל היו עולים כמרים ומנסים לנצר אותם. וככה, ואין אוכל באונייה, ואין סניטריה, ואין כלום, ודבר, וטיפוס, ומתים, לאט לאט כולם מתים. מת לו בן, ועוד בן, ועוד בן, ועוד בן, נשאר אחד. אשתו מתה,
ואז בסופו של דבר האונייה פונה לכיוון אפריקה. ומורידה אותם כנראה במרוקו, בתוניס, אני לא יודע איפה, והוא יורד מהאונייה עם הבן האחרון שלו בידיים, וגם הוא מת לו בירידה בזה. עכשיו, יורדים שם, אין איפה ללכת. הלך למזבלה של העיר, חפר לו בור שם בתוך לא היה לו בגדים, כלום, קור רמים שם, הוריד חפר בור שם, נשכב בתוך הזה, חיסר את עצמו בלכלוך. כל בוקר היה הולך לעיר, היה עובד בתור שוליה לאיזשהו ערבי אחד שהיה עושה פיתות. היה נותן לו פיתה, בשביל כל העבודה של כל היום, נותן לו פיתה, היה אוכל את הפיתה, חוזר לזבל שלו. עד שהסתבר לאיזשהו קהילה יהודית שם, שגדול המקובלים באותו עולם, בעולם ההוא, נמצא בתוך הזבל, בתוך הזה, נתנו לו תפקיד של רב עיר שם. ואז הוא יצא לגדולה. בתקופה הזו שכל הדבר הזה הוא כתב את הספר. וחוץ מבהקדמה שהוא כותב מה קרה לו, הוא לא מזכיר שום דבר מהזה בספר עצמו. הראש שלו עסוק באלוהות כל התקופה הזו, כאשר בגשמיות על הפנים. אז הגדולה של תלמידי חכמים בכל הדורות, שידעו להתעלם מכל בעיותיהם ולהתרכז בעבודתם הרוחנית. וככל הבעיות היומיומיות מטרידים אותם, העבודה הרוחנית נפגעת. עכשיו, אנחנו נמצאים בדור הכי מבולבל שהיה אי פעם בהיסטוריה. למה? כי כל אדם אחד מאיתנו עושה היום עבודה של 40 אנשים מלפני 100 שנה. לפחות. לא צוחק. לפחות. אנחנו טרודים באלפי בעיות. פעם אדם היה קם בבוקר, הבעיה שלו הייתה להביא מים מהבאר. היה עולה על החמור, לוקח להם מים, ולוקח לו שעה עכשיו להגיע למעיין, בדרך סתכל על הפרפרים, סתכל על הבריאה, מה רבו מעשיך השם, מדבר אל השם, עושה התבודדות על החמור, מדבר עם החמור, שואל אותו אם יש לו איזה צרות מיוחדות, מגיע, שואב לי מים, חוזר בחזרה. היום אתה קם בבוקר, בדרך לאוטו, אתה מסתכל מה שלך בתיבת דואר, אתה רואה את מע"מ, מס הכנסה, את המשכנתה, אתה רואה הגיע לך חשמל, מים, התחלת את הבוקר כבר עם מינוס 5,000 שקל, לך תעבוד עכשיו. יש 7 טלפונים בדרך. בדרך טלפונים, עוד כל מיני עניינים אתה סוגר, אימיילים אתה עונה בפקקים, יש כאלה מתגלחים בדרך. קיצור, אדם אחד היום עושה מה שפעם כנופיה של אנשים היו עושים. אז אתה יכול עוד להגיד שאתה ממוקד? אין היום נקיי דעת, כולם טורפים. רבי נחמן אומר שהמחשבה היא כמו סוס שהרוכב יכול לשלוט בו להטות אותו כרצונו. לכן יש מצוות התלויות במחשבה, שאם אין לו בחירה בזה לא שייך לצוות על זה, והכל לפי הרצון שהוא קודם למחשבה. אז תגיד איך עושים את זה. בדור הזה, בגלל ההתקדמות הטכנולוגית, כל אחד מעמיס על עצמו משימות שפעם היו עושים אותם כמה וכמה אנשים. הקדמה מאפשרת לנו לעשות הרבה דברים מסובכים בצורה מהירה ויעילה. תסתכלו שהכל עשינו בשביל לחסוך זמן. פעם, אני זוכר את אמא שלי, כל יום ראשון אי אפשר לדבר עם אמא. למה? הייתה מגיעה כובסת, היו שמים דוד עם המילן, היה מין כזה פח גלי כזה, והיו ככה עושים, אבא שלי סידר לה 2 מקלות שם בחצר, מעמידים אותה, אחרי שהיו מאמלנים את הכל ומרתיחים פה ושם, שמים את זה על הזה, רק חסר שם איזה ציפור כנף, תבוא ככה ותוריד איזה חבילה על הכניסה. מזל שהפרות לא עפות. אז עשינו מכונת כביסה כדי מה? לחסוך זמן. עשינו מכונית כדי לחסוך זמן. עשינו אווירונים כדי לחסוך זמן. עשינו פלאפונים כדי לחסוך זמן. כל דבר שעשינו לחסוך זמן, ולאף אחד אין זמן. למה? כי כל מכשיר כזה צריך maintenance, החזקה. אז אתה מוצא שאתה כל היום בהחזקת מכשירים. עבדים היינו. כך שהגולם קם על יוצרו ואין לאדם זמן בכלל להתבוננות. כל היום צריך לדאוג שהבטריה של הסלפון לא ייגמר, ואיפה התקע הקרוב. ומעשיו הם רבים אך שטחיים, לכן רוב העולם סחוף, דחוף ומטורף ואין יישוב דעת כלל.
הגויים במה הם מתעמקים? באיך להרוס את העולם. כל אחד בונה פצצות יותר חזקות, יותר מונחות, יותר פה, יותר שם. אין לי מי לדבר. התקרבה איזה ספינת פיראטים סומלים לאיזה פריגטה רוסית. הפכה אותה מצוללנים. מחקו אותה. אתה צריך לראות עוד כמה דקות עולה באש. לאף אחד אין זמן, משום שהוא עסוק רובו ככולו בהחזקה של כל המכשירים למיניהם שקמו על יוצרם והכניסו אותנו עמוק עמוק למוחין דקדמות. כל זה עוד התחלה, רבותיי. אנחנו נכנסים לתוך עידן של רובוטיקה, תוך שנתיים. יש כבר רובוט אחד, אני שמתי באתר שלי, אתה לא מאמין, אתה לא בעיטה, הוא נופל וקם, הוא כבר בצורת אדם. אתה רואה, הוא לוקח קופסאות, לוקח זה, כן. הרובוטים האלה, יש להם צ'יפ, שהם כל הזמן לומדים להשתפר. וואו. עכשיו, תחשוב שאתה לוקח רובוט, ומאמן אותו להיות מכונת משטרה. מכונת משטרה שאם הוא רואה שודד, יש לו את אוטונומיה לראות. קיצור, יש לו בינה. עכשיו, הרובוט הזה משתפר, הוא לומד כל הזמן להשתפר, והמרחק בינו לבין לאבד את הרסן זה קצר מאוד. המכונה הראשונה שהמציאו בעולם, שהיא אוטונומית בירי, להמצאה של עם ישראל, שנקראת כיפת ברזל. לא סתם יש הרבה מתארגנים על כיפת ברזל, משום שהיא אוטונומית בירי, היא מחליטה שהיא רואה את הטיל באוויר אם לראות או לא. זה לא לחיצה של בן אדם. היא מחשבת איפה הוא ייפול, ולפי איפה שיפול, אם מבזבז טיל או לא מבזבז טיל. עכשיו תחשבו שהדבר הזה משתפר עכשיו, כן? ואתה שם בגבול כאלה שמחליטים מתי לראות במסתננים, ואחר כך, עוד פעם, זה כבר עכשיו יבוא עוד מעט עם רחפנים מלמעלה ועם מנהרות מלמטה, בקיצור אין גבולות ואין שום דבר. תחשבו עוד 2-3 אני יוצא פה למרפסת, שם עליי את התרמיל וווז'ט עף לירושלים. זה כבר קיים? בטח שזה קיים. באולימפיאדה האחרונה הדליקו את הלפיד האולימפי, אחד כזה. בשביל להספיק עוד כמה דברים בזה. לא, שיהיה עוד מה להיות עבד לעוד משהו. אז זה באמת, כל המכשירים האלה זה קיים על יוצרם, מכניסים אותנו למוחין דקטנות. עוד מה נצטרך להילחם נגד המכשירים. כבר עכשיו בעצם נלחמים נגד המכשירים. מצד שני, אתה לא יכול להילחם בקדמה. אי אפשר להילחם בקדמה, אין דרך. במיוחד בעולם של אויבים. כל אלה שעומדים אחורה, היום בעצם אתה רואה במאבק של הנוצרות באסלאם, שהם עוד לא מודים בזה, אבל זה כבר מלחמת עולם. אתה רואה בעצם מלחמה של קדמה טכנולוגית נגד מסירות נפש. ולי אין ספק שהקדמה תנצח. מסירות נפש? כן, אין לי ספק. זה עד שזה יעלה להם לפיוז, כי הרי כשאתה נלחם נגד מסירות נפש, המסירות נפש של האויב מפתחת גם אצלך מסירות נפש. שמתאבדים, גם באירופה, עוד מתחילו להתאבד, מה שקורה אצלנו פה בקטן, שם קורה בגדול. אז אתה כבר רואה נוצרים מטורפים שכבר יש להם קיצוניות דתית, אתה כבר רואה היום בחלק גדול מהמוסלמים שנכנסים לאירופה הם מתנצרים. אמת? כן, יש התנצרות המונית. זה מה שיחסל אותם. לא, זה לא יחסל אותם. מה שיחסל אותם זה פצצת אטום, זה מה שיחסל אותם. בסוף, תראה, הנוצרים 2000 שנה, מאז שהוקמה הנצרות, לא היו אכזריים מהם. כן, הם מדברים, תלך סתירה, תן את הלחי השנייה, לא ראינו אף נוצרי נותן לחי שנייה. כן, במיוחד לא לאויבים שלו. דיבורים זה יפה מאוד, אבל במעשה, מעשה הצלב, כל הפרעות, כל הדברים האלה, לא היה אכזרי מהם. אגב, כל העניין של האנוסים והאינקוויזיציה זה לא היה רק נגד יהודים, גם הם ניצרו מיליוני מוסלמים.
זה הלך על כולם הדבר, בשביל זה גם המוסלמים שונאים אותם, לא סתם שונאים אותם, יש להם איתם, יש לך חשבון פתוח ועד רושמת, יש שם חשבון גדול מאוד. אבל מה שקורה, אתה רואה שהיום כל המוסלמים האלה עם המלחמות שלהם, כבר כמה שנים יש שם מלחמה בסוריה, מי נותן את הנשק לכולם? אתה ראית פעם מוסלמים מייצר נשק? הם מייצרים פה טילי קסאם, טילי זה, אבל זה 1,000 קסאמים, זה לא כמו איזה טיל יריחו אחד, כן? אם באמת יעלה הפיוז לעם ישראל, אז אתה גומר את עזה בחצי שעה, באמת, אם יענו, רוצים לעשות יענו עד הסוף. ובדרך שאיזה פיוז, הם מדברים החיזבאללה על להעיף 10,000 טילים. יחזירו את לבנון 300 שנה אחורה. זאת אומרת, בכלל התקדמות טכנולוגית, כן, הם יראו פה שם, אבל יש דברים שאי אפשר לדבר עליהם בכלל. שישרפו שם הכל. אבל זה קדמה טכנולוגית. קדמה טכנולוגית, אתה יכול להרוג מיליונים בלחיצת כפתור. זה הפחד. הפחד הגדול שאותם אלה שהם מוסרי נפש, יהיה להם יד על טכנולוגיות מפותחות. זה הפחד הגדול. כי אז אתה מאבד את היתרון. אבל לעניות דעתי, כל מעצמות המערב הנוצריות לא ייתנו לזה לקרוא. לפני שיגיעו למצב שבו, אז יהיה איזה מצב שישחררו איזה פצצה מלוכלכת או משהו, ואז כבר לא יהיה איזה, כבר לא יהיה חשבון. יהיה מה שקרה במלחמת העולם הראשונה, מה קרה במלחמת העולם השנייה. יחזירו את כולם לאפריקה. צפון קוריאה, בקטגוריה של גם חירוף נפש וגם טכנולוגיה. זה החירוף הכי גדול. הם גם כן, זה לא ברור, כל המהלך של ההנהגה של בני קדם, הם חלק מבני קדם, זה לא ברור, הם הבני קדם הכי מטורפים, אתה מבין? והם בעצם קרתו ברית עם המוסלמים. הם הכי מסוכנים. הצפון קוריאנים. תמיד היה הרב נחמני, הוא תמיד היה אומר, הרב השלום, כן, אני מדבר על צפון קוריאה. קץ כל בסך בא לפני. מי אלה בני קדם? כל המזרחים שם, בני המזרח. בכל אופן, כל העולם יומם ולילה לא שובתים, אפילו שלפעמים יש להם כל צורכם ממזון, לבוש, להם ולשותיהם ולבניהם עולות 50 שנה, הכל כעין להם. יש לדור הזה אהבה גדולה לממון, זה העבודה זרה של הדור הזה, ויראה גדולה מן העדר. תיקון הדבר הוא לפעול בכוח גדול על מנת לבטל את כל המונים ולהתרכז בדברים החשובים באמת הנצרכים לו להביאו לתכליתו. אחרת האדם הוא כמו מחשב משוכלל ביותר שמשתמשים חלקיו על מנת לפצח אגוזים. לצערנו רוב העולם הוא נאבד אחרי גנבי הזמן האלה. יש מלא גנבי זמן, אתה הולך ברחוב, יש לך כל מיני פרסומות, ויש לך כל מיני זה, כל אחד רוצה לגנוב לך את הזמן, אתה קם בבוקר, בתוך התיבת דואר שלך מחלקל לך מלא דואר זבל, אתה פותח את המחשב, יש לך באימייל, יש לך דואר זבל, רק לדקות אותם כל יום לוקח זמן. האדם לא חייב להגיע למטרה, אבל הוא חייב ללכת בדרך, מה שכתוב, לא עליך המלאכה לגמור, אבל לא אתה בן חורים להיפטר ממנה. לכן כל העבודה היא צריכה להיות בקודם כל לברור את הנקודות החשובות של נקודות החוכמה, על מנת שנוכל לפתח אותם על ידי הבינה. ועל הבינה נלמד דבר השם בשבוע הבא. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.